מה ההבדל בין שייטת 13 ל-7? מה זה פלברה ומי הם הדבורנים? בואו נצלול לעומק למושגים ולסלנג של זרוע הים. נתחיל מהשייטת. שייטת 3 היא יחידת האם של ספינות הטילים, הסטילים. שייטת 7 אחראית על הפעלת הצוללות, ושייטת 13 היא על הקומנדו הימי. בפלגות הביטחון השוטף שחיות על סיור והגנה על הגבול הימי, יש סירות קטנות ומהירות, כמו דבור, דבורה ושלדג. ומה עם החובלים? הם עוברים הכשרה יותר ארוכה ובסוף מפקדים על אותן הספינות. ככה לסיום של הפלברה, קווה שאתם קילר ולא פלאט.